Zeland. איזה יפה. יש פה פשוט האור. טוב, מלמעלה. יש בטח נקודת תצפית לצילום. עכשיו האור דווקא טוב. מצוין. נופל על ה... איזה סתירי, איזה עלייה. איזה עלייה תלולה אנחנו עולים. כיף. איפה היינו לאחרונה? בקאבל קפה? באוסטריה. באוסטריה, כן. שרים הבאה. עכשיו גאו לך תסתכלי. הנה. רוצה לעשות את הסיבוב בכיסאות האלה? אהה, יאללה, בואי. מוישו, אוקיי, אתה לא עושה את זה? מה הוא אמר? מתי? Yeah,
stopping the hotel opposite, which cost us $100. So one extreme to the other. But I mean, the room was massive. I mean, you could have got about four beds in, couldn't you? Double beds. Yeah, it's probably in that piece. Yeah. Can't see any point. Maybe, you know, all you want is a bed and your own loo, really, don't you? We could have a wash and everything. Did you learn how to walk that? You're fair. תראי, בשבילו זה דומה לאילת. את יודעת מה דומה לאילת? הרכס הזה. נכון. גם הדה, בכלל הרבה זה... הרכס הזה דומה לרעידו. כן, נכון, אבל... גם אילת מאוד יפה. בארץ יש לתיירים הרבה מה לראות. נכון. לפי דעתי, אחת הארצות המעניינות בעולם, בשטח קטן. נכון, בדיוק. ים המלח הוא אדיר בירושלים. זה מה שאני אומרת, וזה שזה גליל. וזה מה שזה שטח קטן. היום אנחנו רואות איזה... אני כל כך אוהבת גליל. שזה ממש... לתיירים ישו, הנצרות, בירושלים. ובמשך שבוע ימים, הרי פה... ירושלים זה... אדירה. ונצרת זה גם לכם, ותיבר, ולבוא שם לזה, לתבט. והכנרת יפה, הכנרת מאוד יפה. לא ככה. אבל בשבילם זה היסטוריה. כן? כנרת יפה. מסביב, אבל כשאת נוסעת טפחה מסביב. הארץ מעניינת מאוד. זה תשמעי, לנצרות, הרי יש לכם כזה ריכוס. בים המלח זה שירוף. כן? יש לכם כזה ריכוס של אתרים. של כל הדרך של ישו, הרי זה, אני מתפלא שאין לנו 10 מיליונים, אני אומרת. נכון, ואנחנו, כי אנחנו מפשלים, אז תחשב. לא, לא, טוענים שבכלל מצב כזה ביטחוני. יש הרבה מאוד אנשים שפוחדים. פה התפוצץ ושם התפוצץ. בטח שפוחדים. אף אחד לא אוהב למצוא איפה מתפוצץ מטען. נכון. גם לא יודעת את מי זה. אבל כשחרץ... הנה, תראו את הכבשים פה למטה, לכל חור יש כבשה. כן. אוי, כבשים. אוי, אוי. תראי כמה פעמים אנחנו נסענו בארץ לטייל, עם טיולים, וכמה אנחנו נהנות כל פעם. כמה שלא תסי לירושלים, אתה מתנהנת. הנה, עכשיו תתפסי את הכבשה. אנחנו עכשיו על יד כבשות. כן, שתיים. למה כבשות? כבשים. בתנ"ך מופיע גם כבשות. כן, אני אומרת. אם אני אומרת, תשמחי עליי. אז אני נורא. כבשות? גם כבשים וגם כבשות. והחרים האלה באמת. עד שמה?
היא למדה מהחבר שלכם נראה לי. קצת מתקן. מיקי, שים יד על אריאלה. בוא, רגע, רגע. עכשיו את אומרת לו, רגע. אני יכולה לקום? כן, אבל בזהירות רק. אני לא אתן לך. היי, מה הסיפור שם? מה אתה אומר? שוב. לא, דאפתי. זה נהר החצי. מה לעשות? עוד דבר זה מסוכן. Come on, so carry on there, guys. So, we're going to get back in the vehicles and carry on. היה כדאי לא להפסיד את זה, אה? בטח, איזו שאלה. תראי כמה שאנחנו לא... אנחנו אנשים רעים. אתם, לא אני. כמה שאנחנו... לא, האדם. כמה שהוא אגואיסט לעצמו, הוא אוהב להציג לעצמו. הלך שילם כל כך הרבה כסף עוד ללכת את הדברים כאלה. Coffee with milk. No sugar. Maybe tea and milk. Tea with milk. Tea with milk. No English. Yes. Tea. I don't know. I want sure. Milk. במי עובד קשה, במי? Woo!
ציפקי, נו, מצאת משהו? אני כן תראה לך בצלחת. איפה הצלחת שלה? הנה, הנה, הוא מוצא לבעל. תקחי צלחת כבר. יש לך תאפס לי. לא רק לא צריך. לך. מה זה בכלל? אני זוכרת באפריקה מצאו דוד בזורת... איך דוד? לא, אלה, מונה. ברכה, היא לא מבינה, ברכה. Now you know. How are you? Yes. You're only interested in the big one, you don't want the wee bits. ציפי, ציפי! אלי, אלי, אתה משמש רקע כמו אצל הצללים המקצועיים. לא, אני פשוט. אני גם מתבגר. This is what you do. What do you do? No, no. Yeah. I'm just going to plow on. Oh, תגידו, זבל אל אלה בטח לא ישראלי. לא, אני לא...
ברווזים, זה לא ברווזים. ברווזים, ברווזים, בואו לאכול! לא רוצים, לא רוצים. בואו לשתות! אז נתרוב אתכם. לא שפתה? להקה? כל הלהקה. היי, אני רואה. רואה? זה יופי. אבל איך אתה תראה את זה למסך? אני לא יודעת. בקלות, לא, יש ספקטר ובאווירים. נשים את הלילה. כל מה שאת אומרת לי עכשיו זה פה. מתועד. אני רואה שזה לא עובד כבר? אז... Although there were hunted to nearing the name Kaikoura refers to a popular local delicacy, the crayfish. Beneath their fierce armor, these spiny oddities, the dissolved salts in water grow long threads of limestone, one drop at a time. Uninhabited islands in Cook Strait are havens for exotic and eccentric life forms. Insects don't come bigger than the giant wetter. It looks ferocious, but doesn't bite. Unlike its small relative, the tree otter, which is aggressive to the world, they're also nocturnal and flightless. Although they live on the ground, some will climb trees to sleep during the day. Kakapo are also very rare. New Zealand's capital city, some unusual commuters waddle back to their suburban homes. Differences of opinion are frequently aired at Parliament. Wellington is New Zealand's seat of government. Among the many varieties of native birds, the best known and most loved is New Zealand's national icon, the kiwi. Burrow for about a week before venturing out. The kiwi are highly adapted to life in the forest. Without the forest, they could not survive. Mount Taranaki is a vivid reminder of the volcanic activity that molded.
My brain? No. But it's not in my brain. Exactly. Hi, Olya. לא חסרים להם כאן מים, אבל ברגע שהם החליטו שהם צריכים להשתמש במים לצרכים של ייצור חשמל או למאגרי מים, אז לא הייתה להם בעיה להקציב את התקציבים הדרושים להקמתם של המפעלים הללו, כולל הרחבת והעמקת האגמים. Auckland is the city of two oceans.
where gentle breezes call up more leisurely pursuits. It's also possible to enjoy the company of the friendly fishes in close quarters. Out in deep waters, big game fish offer far more challenging on fish give the first clue. Big marlin often push these schools or meatballs to the surface. Staying close to the fish schools usually guarantees a catch. Rating the sport. And a battle of strength that these days usually ends with caught fish and swim. Other than anywhere else in New Zealand. The poor nights are a diver's paradise. The extensive reef is like a highly populated city under the sea. Around every corner, fish are busy at their own jobs. Once a year, squadrons of rays arrive from the coast. ובעצם נאלצו לבנות כאן גשר חדש, גשר הבילי הזה שאנחנו עוברים עליו. כל החלק הזה פשוט נפל אל הים. As night falls, a family of rats prepare for bed beneath the sand. Nighttime on the island, and there are plenty who stay awake. Petrels fly back to their nests after a day's fishing. A fairy prior comes home to the burrow, which it shares with a tuatara. It's a common arrangement that looks friendly, but it can turn sour if the tuatara. Toward the far north, there are kauri forests that contain some giant trees many centuries old. The trees are a source of a substance that 100 years ago caused a gold rush. Kauri gum was highly valued for its use as a polish. The resin fetched good money in New Zealand and overseas, giving rise to a new industry.
מאוסטריה, חנה לאחר מכן, כשמורת הקרחונים. יש סיפור מעניין דרך אגב שלא כתוב בספר, הוא קורא על שם הקיסר שלו באותם ימים, פרנץ יוזף. לימים ממשלת ניו זילנד מחליטה שיותר מדי שמות אנגליים, יותר מדי שמות אירופאים, ובכל זאת כל האזור הזה הוא שמורת טבע, ולכן משנים את שם הקרחון בחזרה לקרחון פוקס. דרך אגב, גובה. Thank you.
שלום. היי. אנו צופים במפעל התנור. שהיה רוצה להיות כזה שכן. האמת היא שיש בחור הכי שצריך. הנה, אני אגיד משהו. אמת. אוקיי, זה נקרא מפעל הראונד. טנדר פול. זה הערוץ הזה נקרא טנדר קוויק. זה רעם, ובאמת כשיורד פה הרבה גשם ובהכשרת השלגים, הרעש של המפעל הזה נשמע כמו רעם מתגלגל. ולכן, נקרא שמו בניו זילנד, מפעל הרעם. מים צלולים מהצרת שלגים, כשהאבן שרואים פה, היא אבן או הסלעים האלה שאתם רואים פה, זה סלע שנקרא בעברית ציפה, שהוא תוצר לוואי של סלע גרנית. Thank you.
שהגענו אליו. לא בהוד השרון, בירקונה. אם זה לא רחוק משם. נכון, נכון. ירקונים. תקווה 38, לא שם. איפה, איך לעמוד שעת? תעמדי פה. פשוט צרצה. על המים, עד אשר מגיע הקיץ, ממיס את ההדרגה מהים, כי המים מתחממים וגם החום שבא מלמעלה, ואז לנסות הפינגוינים, צועד בערך 100 קילומטר עד לנקודת הקיום שלו, ובקיץ זה בחורף, ובקיץ כשהוא חוזר יש לו רבע דרך לחזור, כי השלג נמס, הקרח נמס, אז הוא מגיע ישר ל... ואז עם האתרוגים הצעירים, שלא יכולים ללכת כל כך הרבה כמו הבוגרים, אז יש להם מרחית הרבה יותר קצת. זה השלג שנתחס כל הזמן. דבר את מול. לא שדה אותו מול. דבר את מול. דבר את מול. דבר את מול. אומר עד הסוף כשאלתי אותם איך זה, הוא אומר משהו כזה, לא שאתה רואה את זה. רגע, רגע. לא. איזה כביש מטלטל כזה. אתה יודע, זה לא? לא, לא. זה עוד נסע. איזה תמונה יפה שם יש. על הסלע יושבים. אבל היינו כבר עם הסבור כאן עוד פעם. מה? מה? אתה כבר נסע? כן צריך, לא צריך, יש צרבת, אין צרבת, אין לא פחות.
זמניה זה אמרנו אחת האם ליד אוסטרליה, האם בדרום אוסטרליה, אחת המדינות שם. אבל דיברנו על אבל טסמן כבר כל כך הרבה בגלל הזה. כן. והים שנסענו לאורכו היה ים טסמן, וההר הזה נקרא הר טסמן, אבל טסמן. מה הגובה שלו? זה תופעה. 1,800 מימין יש עוד הר יותר משהו בסביבות 3,100 מטר. אומה. בואי שלה. מימין. נכון, מחר אנחנו נהיה בכיוון הזה, כי מכאן נכנסים פנימה לכיוון פרנץ יוזף. לפרנץ יוזף. רימת מים.